יש לי בחורה, בת 36-7, אני לא יודע כמה, אבל בסביבות הגיל, היא, אח שלה הוא בן כיתתי. וכן, היא טעתה בחיים. מעדה, היא בעצמה מודה. היא אומרת שאבא לא חינך, אמא כל היום דאגה רק לעצמה, לא קיבלו לא חום, לא אהבה, לא יחס, כלום בבית. לא הייתה שמירה של ההורים, לא היה מוסר, לא היה חינוך, לא היה דרך ארץ. כל אחד, איש באמונתו יחיה, ככה הם קראו לזה בבית. תעשו מה טוב לכם, תעשו איך שאתם מבינים, אם טעיתם, תיסו בתוצאות. ככה חינכו אותם. והגברת הזאת עד גיל 34-33, זאת גברת שעשתה כל מה שעולה על רוחה. הייתה, נהנתה, כביכול. ויום אחד הכירה בחור, וכשהיא הכירה בחור, היא לא האמינה שזה מה שיקרה לה. יום אחד, תקשיבו, זה אחד הסיפורים הכי מזעזעים ששמעתי בחיים שלי, ואני שומע כל יום סיפורים, רובם מזעזעים, אבל זה כאב לי מאוד. ויום אחד שהכירה בחור, בחורה צעירה, כבר הייתה בת 33-34, יצאו, נו, איך זה נקרא בחוץ, דייטים וכאלה, יצאו, נפגשו והתאהבו. וכשהם בשיא האהבה והפריחה שלהם, יום אחד הם יושבים במסעדה. באיזה מסעדה, לא זוכר, עסק, כן, אני סקנה, שעתיים בכתה לי בקו, רצתה, תבינו לאן היא הגיעה, אני תכף, תבינו. והיא יושבת במסעדה, והמלצר, זה היה אחד שפעם היה איתה, בן חבר, בן ידיד, בן... כי היה איתה. ואז הוא בא וקורא לה בשם שלה, מה שלומך, פלונית? סתם נקרא לזה ורד, בסדר? אז היא אומרת לו, סליחה? אז הוא אומר, מה יצחקת אותה? מה, את לא זוכרת? אז היא אומרת לו, לא, וזה, אז היא מסתכלת על הבחור מולה ואומרת לו, אני לא מכירה אותו. אז הוא אומר לה, שקרנית? אחד כמוני אי אפשר לשכוח. התחילה לפקוד באמצע השולחן, לקחה את התיק שלה ויצא. ההוא קם אליו ואמר לו, קילל אותו, תפס אותו, ריב באמצע המסעדה. אמר לו, תגיד לי ככה וככה. הוא אומר, מה אתה? אמרתי את האמת. הוא אומר, אני אמרתי את האמת, אני לא שקרן. לא, תגיד לי ככה וככה, אני אגיד לך את האמת, זו האמת. מה? יצחק, הוא לא שיקר. לא, לא, רבנו, הוא לא שיקר. הוא אמר את האמת. הוא מכיר אותה, הוא היה איתה. אבל מה השגת מהאמת הזאת? אם בגיל 33, הבחור הזה עזב אותה, רגע לפני חתונה. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, אני אומר ברוך השם, היא מאז התחזקה. היום בת 37, אח שלה בן כיתתי. הבחורה הזאת, השם עדי, זה היה לפני הקורונה, לפני איזה 3-4 שנים. יצאתי מהשיעור, אני זוכר, בן פורת יוסף, זה היה בחולון, 400-500 איש היה. הבחורה הזאת התחננה לשיחה דרך חן גרינברג. אמר לה, תראי, היומן מלא, היומן טלפוני מלא, השיחות, אין מקום להכניס, לכי לרב לשיעור, תספרי לו את זה, הרב ישמע אותך. אני שמעתי, אתם יודעים מה היא אמרה לי? הרב, אני רק באתי לשאול שאלה. האם באמת זה חמור הדין של מתאבדת? אם אני מתאבדת, זה כזה חמור? אמרתי לה, בחמור ביותר מוטב אני אעשה את זה. אמרתי לה, מתי כל זה קרה? אמרה לי, אני כבר שבוע ככה. שבוע שלם, אני מתביישת. אני... בא לי למות. אתה יודע, אתה יושב, אתה עומד עם בחורה. אתה שומע את זה דוד, אתה אומר, מי צריך את האמת שלך? מי צריך את האמת שלך? נכון, האמת זה דבר הכי מקודש. אבל מי צריך את האמת שלך? הרסת פה. אתה יודע,
באותו לילה אמרה לי, הרב, אתה כל כך בסדר איתי והכל, אני נשבעת לך, אני מוכנה לתרום לך, כאילו, להגיד תודה, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. שעה וארבעים, הגבאי כבר נרדם, אנשים כבר הלכו, היו בבית, אני והיא, לא זוכר מי היה אחד מהבחורים, אני עמדתי מולה והוא עמד מאחוריי, כי היא אמרה לי, זה משהו אישי, ושהיא סיפרה לי, כל מה שסיפרתי לכם, אני בכיתי איתה. אמרתי לה, אין לך מושג מהבושה הזאת, לאן את תגיעי, הבושה הזאת, את לא יודעת לאיזה רמות את תגיעי, מהבושה, הבושה תעלה, כל מה שאמרתי לכם מקודם, אמרתי, הבושה תעלה אותך. היום ברוך השם, היא ב-37, 38. ברוך השם, נשואה, עם שני ילדים, עם כיסוי ראש, מאושרת, בן פורת יוסף. אבל יש דבר אחד שהיא למדה, דבר אחד שהיא לא תשכח אף פעם, שלמרות שהאמת חשובה, צריך לדעת אם חל להגיד אותה. לא כל אמת אומרים, רבי יצחק, לא כל אמת אומרים.